עוד פעם פיפא מובייל, ואני עושה משחק, ולפני שאנחנו מתחילים, בבקשה תשימו לייק ועוקב. טוב, אני מתחיל. אני ריאל מדריד, איך קוראים לזה? כמה זמן? יאללה, נו, זה הקבוצה שלי. הנה, לאו מסי. תיאנרי עם הכדור. טוב, יאללה. אני יכול לשחק את היורו אם אתם רוצים. לא, יאללה, נו. אנו בורח. ולאן הוא הולך? למה לחוץ? אני מנסה מאוד להשקיע לכם בסרטונים. אני אזכיר לכם עוד פעם, אתם יכולים אולי עוד פעם לשים לייק ועוקב אם שכחתם. אני לא מדבר כי אני מרוכז קצת במשחק, אבל אני מדבר לפעמים. יאללה, מחצית בינתיים עוד שנייה. נראה לי סריקה יופי. יאללה, סריקת המחצית. אני הולך לנצח עכשיו. לא מאמין. יאללה, הקרן שלהם. לא קרן. עם הכדור, אני לא מכיר מלא שחקני כדורגל. לא מאמין? יש. חשבתי שהוא שוער טוב. אין גרוע. הוא שוער דווקא קצת טוב.
אבל אל תעשה לי את הפדיחות של מקודם. אם הוא היה בועט עם ימין זה הגול, כי פשוט בבעיטה שמאל זה אף למעלה. יופי. תן פה גול, תן פה גול, אנרי. תן גול, תן. וזה גול, דקה 89. אנרי מנסה לבעוט, אבל פתאום הוא בא ופתאום זה גול. עוד פעם נתקע. לא, אין אינטרנט. עכשיו משחקים לו בוטים כי זה יצא לו. טוב, גם לי מתחיל לא להיות אינטרנט ונגמר המשחק. טוב, ביי חברים.